אנחנו נחזור לקיצור שולחן ערוך, סימן ה. ניקיון המקום לדבר שבקדושה. כתוב, וכיסית את צאתך, את הלכלוך שיוצא מן הגוף, כי השם אלוקיך מתעלם בקרב מחניך, והיה מחניך הקדוש ולא יראה בך יבוא דבר. צריך קצת להבין את הנושא, מה נקרא מלוכלך. התחלנו פה פעם לדבר על זה, היום אנחנו נדבר על זה יותר, מה זה הנושא הזה של מקום קדוש. מקום קדוש זה מקום נקי. זה מזכיר לנו ראשית כל את הרמב"ן. הרמב"ן אומר, מדרשים תהיו שאנחנו צריכים להיות פרושים מן המותרות ומן הלכלוכים והכיעורים. ועוד שמיים, זה לעשות את הדבר בצורה מכובדת. מה נקרא לא מכובד? דבר שריח לא טוב. מה זה ריח לא טוב? יש ריחות כימיים של גופרית, של כל מיני דברים, ריח לא נעים. זה לא נקרא ריח לא טוב. ריח לא טוב נקרא דבר שבא מתוך ריקבון. אולי גם בגלל שכל דבר של ריקבון זה נעשה על ידי חיידקים. גם הצורה של בני אדם, יש לה ריח מאוד קשה, הקדוש ברוך הוא סובב בכוונה. כדי שלא ישתמשו בצורה, כי הם מלאי החיידקים. לכן יש כאן החיידקים, זה גם כן מרמז לנו על שאנחנו, יש חיידקים טובים ויש חיידקים רעים. אולי זה גם מרמז, האוויר כולו מלא חיידקים. זאת אומרת, כאילו, מעשים שבני אדם יכולים להביא עליו את הדברים הטובים, וחלילה גם להפך. אולי בגלל זה החיידקים המזיקים, יש להם גם את הריח הלא טוב, את ה... דבר שמרכיב, זה כאילו מסביר לנו שיש קלקולים בעולם ואנחנו עלולים להיות שותפים לקלקולים. אז אולי בגלל זה גם כן, זה לא רק עניין של הכבוד, יש כאן אולי גם את המסר שמאחורי הדברים האלה. כתיב וכיסית את צאתך, כי השם אלוקיך מתעלם בקרב מחניך ויהיה מחניך הקדוש. ולא יראה בך ערווה דבר. גם זה לא כבוד. להגיד לפני ערווה, בגלל שא' זה לא מכובד, שניים זה גם מעורר את האדם להירורים, ואם אדם מערער במחשבות לא טובות, אז הם לא ככה מתפלאים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. מכאן עמדו רבותינו גם, שבכל מקום אשר השם אלוקינו מתהלך עמנו, הרי הקדוש ברוך הוא מתהלך למעשה נמצא בכל מקום, ולא כל הארץ כולה, בכל זאת, יש עניין שהשכינה נמצאת יותר, בכוונה אנחנו יותר מרגישים את הקשר איתה, כשאין עוסקים בדבר שבקדושה, כגון קריאת שמע, תפילה, תורה וכדומה, צריך להיות המחנה קדוש, שלא תהיה צורה מגולה שם, ושלא ייראה ידוע הדבר כנגד פנם של אדם הכל המתפלל. כתוב שלא תהיה צורה מגולה שם. לכאורה, הריח, כשאנחנו לא רואים את הצורה ויש את הריח, יכול להיות שזה באמת רק דרבנן, זה נקרא ריח רע שאין לו עיקר, כי זה כנראה דרבנן. הוא לומד שלא ייראה בך ירווה דבר, מוסב גם על העניין הזה של מחניך הקדוש, כשאתה לא רואה את התינופת, התינופת מכוסה, הדבר המנוכחים, המדיפים ריח רע, מכוסים. עכשיו ככה, מה כתוב? בלשון שכתוב פה שאנו עוסקים בדבר שבקדושה, משמע כל דבר שבקדושה, גם עשיית מצווה. לא רק אמירה דבר שבקדושה, ברכה, שם שמיים, אומר, אבל הוא מפרט. עוסקים בדבר שבקדושה כגון קריאת שמע, תפילה, תורה וכדומה. הוא לא מזכיר מצווה. עצם המילה שהוא אומר בקדושה יכול גם לכלול מצווה. כגון קריאת שמע ותפילה. הפירוט לכאורה מצמצם את הדבר ולא מזכיר מצווה. אז לכן, למטה יש הערה חשובה. כתוב בפתחי תשובה למראה מבינה, וגדול אחד מסתפק. מישהו במקום מתונף, כגון בבית סוהר, אם מותר לו ליטול לולב, לקיים מצוות תפילת לולב לא ברכה. בתי הסוהר, השירותים הם לתוך התא. אז יש בימינו חילוק קצת. במיוחד באור הציון רוצה לומר שעיקר בית הכיסא זה מקום האסלה. אז במיוחד החדר שגרים זה כבר לא בית הכיסא. אז אם יש 2 מטר להרחיק משם, זה כבר, או יש בחצי, יש צורת הפתח, זאת אומרת,
בית הכיסא בכל זאת מבודד במשהו, אז אפשר בחדר כבר להתפלל אפילו. פה הוא אומר ככה, אבל אם זה נמצא בכל זאת במקום כזה של תפילה לא יכול, השאלה אם לתקוע בשופר או לא. בסוף יקרה הדת כתב שמותר, פשוט האחר תולד גם אם המשל התחק מותר, אבל בעיר הלכה משמע שאסור. ולכות שופר, המשלב הוא אומר שלא לתקוע שופר במקום כזה. ולעוד אסור לקיים מצווה במקום של הנקי ונשאר בצריך עיון. והוא מביא כאן מהבן של חיים אלעזרוס, ישראל יאיר וירושלמי, שכתוב שמחללים דמי במרחץ בגלל שלא תהיה ברכה. לכאורה חילול דמי זה גם מצווה לרבנן, זה גם מצווה. ומשמע שמה שמותר לחלל את המעשרות, זאת אומרת שעושים מצווה לרבנן במקום לא נקי, שמותר. גם לדעתי יש גם קצת ראייה, פה כתוב רק במיוחד שלא טוב ברכה. למעשה כתוב שאישה יכולה להפריש חלה גם כשהיא לא לבושה. למה? כי אצלה היא אומרת לא נקראת בגולה אם היא יושבת. אבל הטעם כתוב בגלל הברכה, לא בגלל המצווה. משהו משם שאם אדם ערום יכול להפריש חלה. אם הדבר שלא צריך ברכה. אם בכל שזה רק ספק, כמו דמי. אז משם גם יש קצת ראייה שמצווה זה לא בדיוק באותו חומרה כמו אמירת דבר שבקדושה. אפילו לערער בדברי קדושה במקום צועה, עומי רגליים וכל דבר שהוא מסריח, אסור שיחסה אותו. אמרנו, מה זה נקרא מסריח? זה מסריח הכוונה מריקבון. או מרגליים של להביט, שזה מצטבר. מרגליים בבד אין להם ריח, אבל כשזה מצטבר, עובר הזמן זה גם מקבל ריח. אז זה גם כמו ריקבון. שלושה דברים, יש הצועה, שהיא דבר שאסור להגיד דברי דבר על ידה. מי רגליים מיתה רבנן, לכן אם שופכים מים זה מותר, אבל אם זה מצטבר, מי רגליים מקבל להכרה זה גם מיד תורה אסור. יש לנו ריקבון, זבל, יד פח זבל, הרבה פעמים שיש שם, הזבל לא, פחי זבל ברחוב, אם אדם מתפלל ברחוב, עובר ברחוב, כאילו של בנה וכדומה, צריך לשים לב עם הזבל. לחשוב או לדבר, מה עשו? לא, אין הבדל, אבל. אין הבדל? דבר מפורש. אפילו להראה את זה בקדושה, במקום צוער מרגליים או כל דבר שמסריח, אסור עד שיחסה אותו. שנאמר וכיסית את צעותיך או שיטיל לתוך המחזיים של פעם אחת ובעית מים. לא שניו, בכלים תחילה ונתן להם לא שניו, המים בתחילה. ואם מרגליים והבית המיוחד להם לא מועיל מים. למה? כי זה כבר נבלע ונהיה ריח קבוע שם. אז זה כבר נהיה דבר מאוס מצד עצמו. זאת אומרת, גם שני פעם צריכים שתי רביעות מים, חן לעולם. אפילו אם נבלעו ברגליים, כל שיש שם עדיין קצת לחלוכית מהם, צריך לשפוך שם מים. זה צריך קצת בעיה כאן. לחלוכית, בדרך כלל נקרא רק אם זה תופח על מנת להתפיח. זה לא תופח על מנת להתפיח, אז זה כבר לא מים, זה כיבש. אבל פה אומר לחלוכית קצת, משהו שהוא מחמיר. אינני יודע איך אנחנו היינו צריכים לפסוק להלכה למעשה. הוא מחמיר, זה קצת חידוש אצלי. יש כאן, אני הולך להסתכל לראות במשנה ברורה אם הוא גם סובר כמו אותו. הוא סובר שמשמע ממנו לחלוכית, משמע אפילו לא תופיע רמת להפיע, אבל בדרך כלל אנחנו סוברים שרקיבות נקראת רק אם תופיע רמת להפיע. הכוונה ככה, אם אני אגיע בדבר, היד מתרטבת ויש מספיק רטיבות שאם אני אגע בעוד דבר, שזה גם שם יהיה ניכר הרטיבות. אבל בלי זה, זה כבר נקרא יבש. אנחנו פוסקים שהתופח לבד, אני אקרא רגע, נראה. לפי זה, בן אדם חייב, סליחה, כל זמן,
לבדוק את התחתונים שלו, מה יש שם. לא, זה מכוסה. איך זה כל אחד לימוד? זה מכוסה, זה לא נכון. זה מכוסה. זה לא צדקת כי זה מכוסה. בוא נראה כן. אסור לקרוא כנגד מי רגליים, עד שאתה חברי מים כן. עכשיו נראה מה כתוב על היובש. זה נכון. תקרא את המים. מדין תורה רק כשהגוף מפריש את המים, באותו רגע אסור. אבל אחרי שנפל על הארץ, אומר המשנה ברורה, זה רק בדברי סופרים. לכן חכמים הכירו לשפוט על זה יותר מדי. עכשיו ככה. ובלבד של... כן. היה קורא ברגליים שותים על ברכיו, פוסק עד שכלו המים וחזר לקרות, אפילו אם נפלו על בגדיו, ויש בהם תופח על מנת להתפיח, כיוון שהם מכוסים בבגדו. אז פה כתוב, אפילו רטוב, מה זה תופח על מנת להתפיח? תמיד, שזה מאוד רטוב. ופה כתוב דחלוכית לבד, אז אני לא יודע למה, אולי הוא סובר שיש שיטות כאלה שמחמירות. אף שלמטה ברכיו לאחות עדיין ימי רגליו מותר. אני לא יודע למה הקיצור שלנו הוא אמר רטוב. היה צריך להגיד כמו שפה כתוב. כתוב, הכל זה רק... פשוט אם זה לא רטוב. ורגליים שעבדו בקרקע, הנה. זה מחלוקת, הוא צודק. אבל בטוח שאפשר לסמוך על זה, מה שאני אמרתי לכם. מרגליים שעבדו בקרקע, אם מרטיבים את היד אסור לקרות כנגדם. ויש אומרים, לינו אסור רק אם תופך על מנת להתפיח, ויש לסמוך על זה. להתרחק 400. לא צריך, מה? להתרחק, כן, מספיק. הוא אומר, וכן הסכמת כל האחרונים דווקא תופח על מנת להתפיח, אסר להחיקה במות. אין זה משנה ברורה חמש. תינוק שהרטיב את האימא. מספיק קצת מים יש להרטיב את המקום שהילד יוטיב. טוב, נעצור כאן, אנחנו ניקח את הגמרא עכשיו. רגע, מה שכאן, אותו גמרא של מישהו שם עבר את קו דלת שירותים, איזה טעם, נכון? איזה גמרא לפני. ואדם היה בשירותים לפני מינכה, לפני שחד, לא ממש שנה. הוא הולך להתברג שם. אולי יש לו טיפה שם בתחתנים משהו... לא, אמרנו, אני לא... כך להחליף תחתונים. בגד מכוסה, מותר לה, בגד מכוסה. בגד מכוסה את זה. מכוסה זה בסדר. כן, הנה, יקרא אולי את התשובות הרמור. כן. מי שיש לו חולי שמטפטף תמיד מרגליים לאונסו. כשאדם נהיה מבוגר, זו בעיה גדולה. ככל שמתבגרים יותר, הפרוסטטה עושה את ה... שיש... הרבה פעמים שבריחת שתן זה נקרא. לא, לא, בסדר, לא מה זה. זה לא, גם אצל נשים, אני קראתי שבגיל 30 כבר מתחיל גם אצל נשים בריחת שתן, אז מה לעשות לגבי התפילות? כן. זה מה שהוא אומר, מותר לקרוע בגד, ברוב עכשיו בגדים האלה יודעים יהיו נקיים, להיכנס אפילו לבית הכנסת להתפלל. רק בזמן שמרגיש שיוצא מהגוף, אז יפסיק. שאם לא כן לא יתפלל לעולם. סתם יש טיפה שתן או טיפה... לא, אמרנו, מכוסה הבגדים זה בסדר. טיפה מצואה לתחתנים שלו. שוטט, יש לה... שוט מלמד לאין אומר, אפילו בזמן שזה מטפטף, זו השאלה היום עם הקטטר. היום מה שעושים עם הקטטר. אז הם פסקו שמותר להתפלל, הגוסמון שמדבר על הקטטר. היום זה דבר מאוד מצוי. אנשים שיש להם בעיות, במיוחד המבוגרים, באים בקתדר לבית הכנסת. כן. אז מכסים את זה בבגד, ונכנסים לבית הכנסת עם הקתדר, אז מסקים את השתן לפנים, כי זה מכוסה. עניין החולים, שיהיה להם יותר על השתן, כמו הרופאים שופרת מבטן הגב של זכוכית, לשם נוטפים תמיד מרגליים והוא לא מרגיש, הוא מתיר גם הנחת תפילין. כל האחרונים העתיקו
שיפסיקו שאתה תפרח חוזר בחדש, ישמיד גם את זה, לא מכיר מי אפשר, מה שלא מייה וצמור הוציאה, ונראה בדורם, זה גם מטפטף מותר. כי התורה לא דיברה רק על כילוח, לא על טפטופים. והם פעמים מגדים שכתב שוטט עשו מדרבנן, עם מסריח זה עשו מהתורה, כן. לא נכנס לפה על זה דן לרופאים את הקטטר, אבל מותר מי ש... גם אותו דבר, מי ש... זה מובן, זה מובן שעשה... הקטטר אומר, זה לא נקרא שזה, הוא לא מרגיש כלום, זה יוצא מיקר. מי שיש לו חולי התחורי וזב דם ממנה תמיד, יש שלוש רגעים. אם זה יווה, יש לה ריח רע, זה כמו צועה סוף, עוד הרוב של קדושה, אם יש ריח רע. אם אין ריח רע, רק יוצא, יש שם הרחץ במקום שם. אם שותה תמיד בעצמו, זה סימן שזה בא מפי התחורי, יוצא ריצה, זה דם הקר. הוא היה בשירותים, הוא היה שם מספיק נייר טואלט. לא היה בגללם שום נייר טואלט בזמנה. נכון. לכן אני חושב שהניקיון שלנו היום עם הנייר הוא הרבה יותר ממה שפעם. כן. זאת אומרת, לא, אמנם הספרדים טוענים, ואולי הספרדים בגלל שלא היה נייר טואלט, הם אומרים שצריך להתחץ. כמו אלינו כמו אנשים עושים כזה בידו, כזה... כן, יש... כזה מקלחת קטנה. כן, הספרדים טוענים, ואני חושב שהספרדים, בגלל שלהם לא היה נייר. אני זוכר בזמני שהייתי ילד, גם לא היה נייר, היינו חותכים עיתון, חותכים עיתון, עיתון לא עזית, כיוון שבעברית לא לקחנו, זה קדושת אותיות לא לקחנו, היינו חותכים עיתון לא עזית וחותכים אותו, זה היה, אני אומר, גם ברוסיה בטוח שזה ככה, זה היה. כן, כן, כן. לפני שהיה נייר הטואלט, זה לא כך חדש, אני יודע, 70 שנה, אבל אני אומר, לפני 60-70 שנה לא היה נייר טואלט. כן, כן. לא היה מספיק לנייר טואלט, יש לו טיפה צוע על התחתונים שלו, משהו זה, זכר הזה. על התחתונים זה לא בעיה, כי זה מכוסה, זה לא על הגוף. לא, אין בעיה. אין בעיה, כי זה לא על הגוף, על הגוף זה בעיה. שם יש מחלוקת, על הגוף זה מחלוקת. על זה אנחנו נדבר בנדר. באת בשביל הגמרא, אז אנחנו ניקח את הגמרא. הגוף חייב לנקות ככה, שהוא לא מקבל טיפה מ... הוא רוצה לנקות כמה שאפשר. התורה לא ניתנה למלאכים. למה? התורה לא ניתנה למלאכים. אמנם כתוב, האשכנזים כתוב שלכתחילה לנקות גם עם רוק במים, לכתחילה. בדיעבד מספיק הנייר טואלט, ככה אנחנו פוסקים. הספרדים, אני חושב שהפוסקים הספרדים לא היה להם את הנייר טואלט, כי אני יודע שלא היה נייר טואלט בידותי. הם אמרו שצריך להתרחץ דווקא. אי אפשר להתנקות בלי זה, הפלא יועס למשל כותב ככה. למה? לא היה להם את הנייר הטואלט, אבל אני שואל את עצמי, חז"ל דיברו על ניקיון אבנים. הניקיון אבנים זה כל כך רחוק מהנייר הטואלט שלנו. ובכל זאת הם היו נקראים נקיים. האבנים לא יכולים לנקות בשום אופן מה שנייר הטואלט עושה. מה עם אותו שאלה גם מחלוקת, היד? שהיום בגלל שנייר טואלט, אז אתה יכול גם... אני לא יודע אם זה מחלוקת, כדאי להקפיד, אבל אני חושב שאפשר להקל בחלוטין. כיוון שהיום נייר טואלט מכסה את היד, אז היד כאילו מכוסה. ביד שמאל, יד חלש. הכל לעשות לכתחילה, אבל מי שקשה לו, בגלל שיש נייר טואלט, היום זה... לדעתי זה רק הידור. בגלל הנייר טואלט, אני סבור שצריך להקפיד, אבל זה רק הידור, אני רואה את זה. מי שקשה לו, הוא יכול להקל בגלל הנייר טואלט, כמו שם שולחן ערוך הרב דמיוני אומר ככה, וזה הגיוני מאוד. ראיתי אחד הפוסקים הגדולים אומר שהיום לא צריך להקפיד בזה, כיוון שהאצבע מכוסה בנייר טואלט, אז אני חושב שזה, אבל לפעמים הנייר טואלט נקרא, ואחד אומר, ודאי מתחילה צריך להיזהר עד גם היום, את כל הדברים האלה, אבל מי שקשה לו, שלא יכול להסתדר, ובשבילו זה עניין קשה, כי עד שמתרגלים זה לא כל אחד... אבל אם הוא עושה ביד שמאל נגיד, יד חלש, הוא לא עושה אותו ניקיון טוב, ביד ימין הוא כן יעשה טוב, זה יד... אז יש שיטה פשוטה, קודם יעשה ביד שמאל את הניקיון הגדול, ואחר כך ביד ימין יגמור את הניקיון. אבל הרב אומר שזה גידול, שזה לא יום, זה לא... אבל גם כן, אני אומר, כיוון שזה כבר אחרת לגמרי, אם אדם רק גומר את הניקיון, זה כבר... זה מספיק מכובד כשהוא כבר ניקה את הלכלוך, את הלכלוך הגדול ניקה ביד שמאל ואחר כך רק את הלהשלים. אני הייתי מציע למי שקשה לו כך לעשות. את הלכלוך הגדול יתחיל עם יד שמאל ולגמור עם, כמו שאתה אומר, שלהשלים את הניקיון היסודי ביד ימין. כי אז היד לא מתלכלכת פה בכלל. אוקיי.
אבל נהיה טולט זהו, זה הגנה, זה... נכון, אמרת לך, אם קשה, אפשר לסמוך על הפוסקים האלה. איזה פוסקים זה? אני חושב שזה בלטניה, אם אני לא טועה, זה שמונה ארבעה. אה, בלטניה? שמונה ארבעה בלטניה. אז כבר זה... אז הוא היה נייר כבר, זה היה דבר יקר מאוד נייר. לכן הוא אמר, אם מישהו עושה את זה נייר, או עם סמרטוט או משהו כזה, זה כבר לא...